ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה שלומכם, תודה שבאתם, תתרווחו על הקורסה, תשבו על הספה, אנחנו איתכם עד 10, אין לכם מה לדאוג, ותראו מה קרה היום, אם כן, יור חדש, סתם נראה לכם שזה מעניין מפלגת העבודה עכשיו, זה לא הסיפור שלנו הערב, אני מותח אתכם, תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, איתמר פליישמן! טוב. מה קורה? ברוך השם, חסדי השם. הכל בסדר? כן, אני אור חדש למפלגת העבודה, אתה יודע. אני משמח. כן. היה סקר של ערוץ 13 הערב, היא לראשונה עוברת את אחוז החסימה. מרב מיכאלי. כן. וואו. כן. רק היא השישה. בגלל שיש אישה. אם לא היה אישה, היא לא הייתה עוברת. בדיוק. טוב, בסדר. היו על זה הרבה בדיחות היום בטוויטר, אבל אנחנו לא נחזור עליהם, בגלל שאנחנו לא שוביניסטים ולא מיזוגינים, צריך להגיד. לא, מיזוגינים צריך. ראיתי משהו של האקדמיה ללשון. לא יודע אם אני מיזוגן או מיזוגין. מילה באנגלית שאומרים אותה מיסוג'ני. אז זה נשמע לי יותר מיזוגני. לא, זה מגיני... לא, אבל באנגלית אומרים אותה מיסוג'ני. מלטינית, אישה זה גיני, כמו שאומרים, צריך להגיד גינקולוג. וואלה. כן, אני אבדוק לך את זה. טוב, חבר'ה, סליחה שהכנסנו אתכם פה לקטע לשיחה פרטית, אבל לא יודע, בואו נמשיך. יקי אדמקר! מה קורה? מה נשמע? הרדמתם אותי קצת עם השיעור בלשון שעשיתם פה, אבל בסדר, ימים לא פשוטים. אני מקווה שאתה תייצג את החרדים פה כהלכה, כן? אנחנו שמנו אותך פה, לא על הטיקט של דליה דורנר. אתה מבין מה קורה פה? כאילו, ינון מגל משמש פה כפרקליטם של החרדים כדי שיקי אדמקר ייצג אותם נאמנה. שומו שמיים ותירד הארץ, אבל באמת, ימים לא פשוטים. כשאתה נאלץ להיות גם חרדי וגם כתב לענייני חרדים, לא משנה מה תגיד, לא משנה איך תסקר, לא משנה איפה תכתוב, תמיד, תמיד תהיה קבוצה שתתקוף אותך. לא, זה קשה, זה קשה. האירוע הוא קשה, אנחנו מיד נדבר עליו, בסדר. ובתל אביב נמצאים בעמדה שלנו, בפעם הראשונה אצלנו, מירב אלחדף! כפיים, רבותיי. שלום, שלום. שלום ינון, איזה כבוד, הציבור רוצה דווקא שיעורי לשון. יפה, מה שלומך? זה נחמד. שלומי נפלא, זה פרימיירה פעם שנייה ממש... יפה, כי היית פה ביום חמישי אצל פליישמן, אבל אני לא הייתי. אצלי את פעם ראשונה, ואני מבקש בדרך כלל מי שבא פעם ראשונה, אני מבקש שייתן לנו את קורות חייו עד הרגע שהוא יתיישב על הכיסא. אז מי את מירב אלחדף? יש לך לנושא הזה בדיוק 40 שניות. אני, כמו שאמרתי, אני באה מאומנות במה, רקדנית, יוצרת, מורה, קצת בתיאטרון, בפרינץ', בכתיבה. מאיפה את בארץ? ואימא. אני גרה ממש לא רחוק, 5 דקות הליכה ליד גן מאיר. יפה, מעולה, מעולה, יופי. בתל אביב. אז תודה, תודה שבאת. ובפינת, השמאלני, המוקה והמוקה, חתיך השמאל, האחד והיחיד, שיש שני לו, אורי זקי, המכונה זקוש. שלום ינונוש, קודם כל אני מודה על השיעור בלטינית, אני מאוד מאוד אוהב לטינית, ודע לך שהיו יומים במדינת ישראל שמנחם בגין שלט בלטינית ודוד בן גוריון יכל לקרוא יוונית עתיקה, היו ימים כאלה, פעם היו דברים כאלה. אני מתגעגע על הימים ההם של ההדר, ההדר הז'בוטינסקאי. בדיוק. בסדר. הז'בוטינסקאי, בדיוק. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, ובסדר מבחינתכם שם בתל אביב, ובסדר מבחינתכם שם בבית, בואו נתחיל, הנה הפטיש. טירוף. טירוף, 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 יורים באוויר. לדעתי זה הירי הראשון בבני ברק מאז ומעולם, מאז שהעיר נוסדה, עוד לא היה ירי בבני ברק, אם לא מחשיבים את פרדס כץ, כן? אז היה ירי היום בבני ברק, ירי של שוטר באוויר. אני בסך הכל בדרך כלל מגן על המשטרה, כל ההתפרעויות האלה לא מוצאות חן בעיניי, למרות שלא אהבתי את ההשתוללות של המשטרה שם, אחרי ההשתוללות של הוויז'ניץ מרכז שם, שהתפרעו על השוטרים וכל הבלגן, בסוף הקיצונים ניצחו. כן, המסיתים ליברמן ומרץ ועיתון הארץ והמתפרים של כמה חסידויות ומאה שערים והפלג. יפה, כל אלה יכולים היום להגיד ניצחתי. שכחת מי ראש הממשלה פה, אה? בסדר, לא, בראש הממשלה מנסה שיהיה פה רגוע. כן, בבקשה, יקי אדם. קודם כל, לגבי עצם האירוע הספציפי הזה שראינו כאן על המסך, אני חושב שזו בדיחה גמורה, כן? ראיתי מישהו היום כתב בצחוק, אבל אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק, שזה כנראה שוטר רגיל במשטרת ישראל, כי שוטר אחר כבר היה מכה את מי שסביבו. אבל מה זה לראות באוויר על זה שכמה נערים בני 16 דוחפים אותך? אבל לעצם העניין, אולי השלב הבא הוא טבח, יקי. כן,
אני חושב, ראיתי תדרוך של המשטרה, אני חושב שזה הגיע מהמשטרה בערוץ 13 הערב, שיש חשש מארג שוטר על ידי חרדים. תגידי, כאילו, משטרת ישראל התחרפנה, זו הייתה הכותרת. רציני? ישב כתב, מי אמר את זה? מאור צור, בערוץ 13, הערב במהדורה המרכזית, שבמשטרה נערכים לאפשרות... באמת, בתי הכלא מלאים רוצחים חרדים. שכאילו... רוצחים חרדים שוטפים את בתי הכלא. שוטר. עכשיו, תשמע, אני אגיד לך, לא נוח לי עם הסיטואציה הזאת, מסיבה מאוד פשוטה, כי האירוע ביום חמישי שתקפו בלשי משטרה, הוא הראה שצריך גנות אותו וגינו אותו כולם, מכל קצוות הקשת הפוליטית, החרדית וכו'. אבל כשהמשטרה באה רק כדי להוכיח מי הבעל הבית ויוצאת לאיזשהו מסע נקם, זה טירוף, ואין בעל הבית. מירב, בבקשה. מדובר בתתי קבוצות שאומנם אולי צריך לטפל בהם, אבל באמת זה ציבור כל כך קטן וזו טרגדיה מה שקורה כאן. יש תחושה שהשלב הבא יהיה פשוט טבח. וצריך להזכיר שזה ציבור שומר חוק ברובו ככולו. וראינו מסיבות אחרות שאני חושבת כל הזמן על השוטר ניסו גואטה מהפגנה. למה הוא לא היה איזשהו שריף שהוציא אקדח פשוט במקום שישברו לו את הרגל? אז... ממש ממש מצער, ממש טרגדיה. לא, תראה, זה מה שקורה כשאתה נותן לדברים, אני לא רוצה להגיד, הורג אותם שאתה קטנים. כשאתה לא מטפל בדברים שהם קטנים, בסוף הדברים האלה גרו לו פה. אם מהרגע הראשון היה בציבור החרדי אכיפה סופר אגרסיבית. כשאני אומר אגרסיבית, אני לא מתכוון שוטרים ברחובות, מרביצים לילדים ולאנשים שנקלעו לדרכם. אלא כנסות, זה בכל המגזרים. כנסות, מעצרים, כל מה שצריך, כתבי אישום, לא היינו מגיעים לזה. אבל אם אני אמשוך בזנב של הדברים של מירב, תראה, בסוף, אם יש דבר אחד שאתה יכול לראות אותו באופן בולט, זה שמתנחלים וחרדים ובטח ערבים וכולי וכולי וכולי, המשטרה מרשה לעצמם להתנהג. יש רק מקום אחד שהמשטרה לא תעז להתנהג ככה, ושכשהיא עזה, קצת להפעיל איזה כוח, איזה מכתזית, קצת לה... על איזה מגזר אתה מדבר מעניין אותי? אני מדבר על הפריבילגים, החברים של אורי זקי, ששם, אוי, אנחנו כאלה מסכנים, יש פיצו עלינו קצת מים. הוא הפעילו עלינו מכתזית. מה זה האלימות המשטרתית? ואגב, אני לא ממש שומע אותם גם עכשיו מגינים על המים. פליישמן, יקירי, לא יודע, חברים שלי, לא חברים שלי, אני נגד אלימות משטרתית באשר היא אלימות משטרתית. נכון, אבל אתה רואה שזה קורה רק אצל החרדים? אני לא חושב שהיו סיטואציות דומות בבלפור, ואם היו, הייתה גם כן תגובה. אני אמרתי פה הרבה מאוד פעמים. היו ולא הייתה תגובה. אתה יודע, גם אני אגיד לך עוד משהו, איתמר, רגע, עזוב הכל, איתמר. החברים של אורי זוקי, החברים... למה השוטר גואטה לא הוציא אקדח? אני פה יושב איתך, ועם ינון, ועם מירב, ועם כל האנשים הימנים הקיצוניים האלה שמקשקשים כל היום. תפסיק לעשות הכל אישי. תפסיק לעשות הכל אישי, איתמר. שנייה. זה לא אישי. נפש, זה מכוער, זה לא מתאים, ואני לא אסבול את זה. תפסיק לך חברים. אתה שם להגיד, אתה שם להגיד שזה רק על החרדים? יפגינו נגד ראש הממשלה, כי ראש הממשלה הזה הוא כישלון. כל המערכות הכשירו את הקרקע בפלילים, והם יפגינו. שנייה, אוקיי. ואם הם חס וחלילה היו נוקטים באלימות, היו נוקטים נגדם באלימות. אז למה אתה לא יוצר? עם הניסיונות הזולים האלה. שנייה, אורי, אורי, בוא נרגיע את הרוחות. אנחנו באווירה טובה. אני רגע, שפסיקו בחברים של, בחברים של. אני בא אורח אצלכם, אורח בימין הקיצוני המשתולל. שנייה, אורי. שמדבר פה על אנרכיה מוחלטת. זקי. אז אני בא, אני מבקש להתקבל בכבוד. נשמה, כפרה, עוד מעט ט"ו בשבט, יהיה טוש, היום למדתי שטיש ט"ו בשבט הוא נורא חשוב, והחסידויות הולכות לעשות טיש ט"ו בשבט. בלי אישי, בבקשה, אישי אני יודע להיות גם כן. טוב, בסדר, עכשיו בואו נראה ציוץ בבקשה של יגאל מלכה, אפשר לראות בבקשה? אתה לא נותן לי לדבר על זה? מסכן סנת ניסו גואטה, היה מוריד את הקפה בבני ברק, היה מקבל זמן מסך ואמפתיה בערוץ 13, ואפילו צלש מהמפכ"ל, הוריד אותה על הפריבילגים בבלפור, סיים במח"ש. כן, תגיד לנו שזה לא נכון, בבקשה אורי. אני אגיד ואני אגיד 100,000 פעם, אלימות משטרתית היא דבר מאוד מסוכן, הוא יכול לצאת מכלל שליטה, ירי באוויר יכול להגיע בסופו של דבר גם להרג של בחור אתיופי, כמו שאנחנו זוכרים לפני כמה זמן. אבל הנה, ניסו גואטה, למה הוא לא היה פשוט בהפגנה בבלפור? אני לא יודע, אני לא דובר המשטרה. מי ששר המשטרה זה אמיר אוחנה. מי שמפכ"ל המשטרה החדש זה קובי שבתאי. יחד עם זאת, מה שאמר פה, וצריך גם כן להגיד את האמת, אין פה את אותו דבר, אין אותן תמונות שפתאום קופצים על מכונית משטרה ותוקפים אותה כמו שראינו ביום חמישי. זה פלא כל כך קטן. פלא קטן או לא קטן, אני לא יודע. מה שאיתמר אמר לפני שהוא התחיל לרדת לפסים אישיים, הוא צודק.
יש פה היעדר אכיפה, ואנחנו רואים גם את המספרים, רואים כל הדברים האלה. נו, אבל אורי, צריך אכיפה, אבל צריך אכיפה... אבל אורי, אתה ראית היום את השוטר הזה זורק ילד? הרי פה הורידו כפה, ניסו... יקירי, אני לא מתכוון להגן על האלימות המשטרתית. אני קראתי פה אצלך, ואתה תקפת אותי לפרק את יסם. בואי איתי, בואי איתי למהלך של לפרק את יסם. יסם ישר הולך לירי בשמיים. אורי יודע שכל המערכות הכשירו את התרת דמם של החרדים, וזה פשוט, ממש פשוט. ערבים, אז זה בסדר. כשזה נגד אתיופים, זה בסדר. כשזה נגד מישהו בגוש של נתניהו, זה לא בסדר. מירב, אם יותר לי שנייה רק לחזור איזה חצי דקה אחורה, אוקיי? אני זוכר את עצמי אומר קודם, זה מופנה נגד ערבים, וזה מופנה נגד חרדים, ונגד מתנחלים, ונגד אתיופי. חוץ ממגזר אחד, זה חברים של אורי, ואני לא מבין מה אתה כל כך מתבייש, האנשים בהפגנות האלה. רגע, אני רוצה להראות לכם משהו. אני רוצה, לא, תראו לנו בבקשה את ההלוויה באום אל פחם. יש לי חברים ימנים, תפסיקו, באמת, מה זה השטויות האלה? תודה, אורי, אל תהיה כזה רגיש, נו, בוא, תרגיע. אני מאוד רגיש. הלוויה, בסדר, אז תפתח קצת חסינות עדר. הלוויה באום אל פחם. עשרות אם לא מאות אנשים, אני לא רואה שם, קצת קשה לראות אם יש שם מסכות. וגם הלילה, יושב ראש הרשימה המשותפת, איימן עודה, יושב בתוך בית עם 30 אנשים, כנס בחירות, מין חוג בית כזה, בלי מסכות, בניגוד להנחיות, עברתי היום כלי תקשורת אחד-אחד, לא משנה איפה הסתכלתי, לא היה לזה אזכור ולו במבזק אחד. יש מוטיבציית יתר בכל מה שקשור להפרות הנחיות במגזר החרדי. עכשיו, אני לא אומר שצריך לטטא מתחת לשטיח, אוקיי? אבל לקחת מוסד באשדוד של הפלג הירושלמי, שהוא מהווה אולי 1.5% מכלל התלמידים החרדים בכל אשדוד כולה, ולעשות מזה כותרות ראשיות, אבל כשמדובר פתאום ברשימה המשותפת או בערביי ישראל שמפרים הנחיות פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, ואז אתה שומע צרצרים בלילה, זה פשוט צביעות על כל המשתמע מכך. יקי, אבל בסופו של דבר, אתה כל הזמן אומר את זה, אתה אומר בהתחלה, כן, לא צריך להפר. אנחנו רק אני רוצה, תראו לנו את הציוץ. אבל בלפור, מה יצאת לקיחת אחריות? שנייה, שכחנו את חנן מלצר, דנה בצלאל, שנייה, חברים בתל אביב, דנה בצלאל, כשאלו המודעות בבוקר, כן, של מרץ, מסוכן לבריאות הציבור, רואים את הרבי מוויז'ניץ, פלא שאלו התמונות בצהריים, בושה של שוטר יורה באוויר. מי זה במרץ מארגן את הכרזות האלה? זה טיפה עם ארומה אנטישמית, לא אורי? מה? סליחה רגע, סליחה. לא יכול להיות, אתה אומר, אם עושים דברים על הציבור, על המנהגיו, על כסף, כל הדברים האלה שהראינו בעבר של ליברמן, אני יכול להבין למה זה אנטישמיות. יש פה מנהיגי ציבור שלוקחים על עצמם אחריות, הם מנהיגים פוליטיים לכל דבר ועניין, הם לא רק מנהיגים מוכנים, הם קובעים מי הולך ללמוד ומי לא הולך ללמוד. למה שהוא יהיה חסין מביקורת? אני לא מבין. למה שהרב קניבסקי, למה שהרבי מוויז'ניץ יהיה חסין מביקורת? אורי, אתה באת מלא זוז, טיפה בואו ננסה לאבא, כן, אני אומר ביקורת בונה, בואו, אני אומר ביקורת בונה. בואו ננסה טיפה יותר להתחשב, לאהוב את השני, להכיר אותו, לתת לו לדבר, לשמוע אותו, אולי ככה נצליח להגיע גם לחיבור בינינו. תודה, תחשוב על הדברים האלה בזמן הפרסומות, אוהב דקל. דרך אגב, אני רואה את מישהו שלח לי את הכותרת הזאת, בעקבות מה שאמרת פה, מחדשות 13, במשטרה נערכים לתרחיש של הרג שוטר, זה מעצבן אותי הכותרת הזאת. מה, אני בכלל כאילו מתעצבן מזה שעורך חדשות רציני, נותן מקום לדבר כזה במהדורת פריים טיים בטלוויזיה. אין מצב שזה נכון, זה פשוט לא הגיוני, זה קשקוש מקושקש. לא, כי עד היום גם היו עשרות מקרים של שמישהו יתנדב, חגי, תשלחו שאילתה למשטרה בבקשה. תשאלו אותם את התגובה על הדבר הזה, אם יש איזה דברים בג'ו. בואו נמשיך. כמובן שיתכנו שינויים פה ושם, אבל התוכנית הבסיסית, אני מצפה מכולם לתמוך בה. ואני מאמין שהרוב הגדול יתמוך בה ואפילו יתמוך בה בהתלהבות. כי אני בטוח שרוב עצום של השרים וחברי הכנסת יתייצבו לצד העסקים והעצמאים בישראל. טוב, תוכנית כלכלית, צריך להגיד שגם גדעון סער הביא תוכנית כלכלית היום במקביל, בשש אחר הצהריים היו כל מיני תוכניות כלכליות. ראש הממשלה רוצה לתת 750 שקל לכל משפחה לדעתי ועוד לכל ילד. בקיצור, אני מציע להזרים כסף עם מסוקים פשוט, דולרים. זרוק. אבל לא במרכז, לא על תל אביבים, לא על המרכז, בפריפריות. שמע, אבל כל המסיבת עיתונאים הזו, הסיבה היחידה שהיא קיבלה יחס תקשורתי, זה בגלל האימות עם היועץ המשפטי לממשלה. הרי ברור שאם היועץ המשפטי לממשלה לא היה אומר, זה מדובר בכלכלת בחירות, התקשורת לא הייתה באה להתנגחות הפומבית הזו בין נתניהו לבין מנדלבליט.
אבל בסוף זו תוכנית, כמו כל תוכנית בחירות, גדעון סער הציג היום בבוקר תוכנית למען הקשישים, ונפתלי בנט הציג תוכנית ליציאה מהקורונה. הכל סבבה והכל טוב. אבל מה קורה ביום אחרי הבחירות? מצד שני, אנשים באמת צריכים כסף. מצד שני, מהקורונה צריך באמת לצאת. יקי, אבל באמת. כן, בבקשה, אורי. אני אגיד לך משהו, כי מה שיקי אומר, זה בדיוק לזה נתניהו עשה את זה. זה בדיוק מה שזה, זאת תעמולת בחירות, כמו התוכנית של גדעון סער, וכמו התוכנית של מרץ ושל בנט. בינתיים השליט האמיתי הולך לעצור את זה. אבל, בדיוק בגלל זה נתניהו, הוא הרי יודע שזאת תעמולת בחירות. הוא יודע שהוא לא בנה לזה לא קונצנזוס בתוך משרד האוצר ולא בכנסת. ההבדל בינו לבין גדעון סער, שהוא כרגע ראש ממשלה וכביכול, אם לא עוצרים אותו לעשות תעמולת בחירות, אז הוא יעשה את זה. להזכיר לך, זה קונצנזוס, הוא לא בנה קונצנזוס מרב סביב התוכנית הזאת. אם אתה אומר, אוקיי, אני מסכים איתו, יש עכשיו מצב חירום שלא מחכה לבחירות. א', למה אז לא העביר תקציב מדינה? אם זה היה כל כך אחר, זה הדבר החשוב לעשות. להזכיר לך שמאה התחלה הוא רצה להזרים כסף, והיו מי שדקה את הדבר הזה. כיוון שיצר את הבחירות האלה, הוא הביא אליהן, בזה שלא רצה להעביר תקציב מדינה לשנה הזאת, שבתוכה אנחנו נמצאים. אבל אי אפשר כל דבר שהוא עושה להתקיף אותו. יש עכשיו בחירות, הוא ראש ממשלת מעבר, הוא איננו ראש ממשלה נבחר, ולכן, אם הוא רוצה לעשות דבר כזה, ברור שיצרו אותו, הוא עשה את זה בשביל האימות, עם היועץ המשפטי לממשלה, תעמולת בחירות פר אקסלנס. תודה, מירב. לא, אני חושבת שאנחנו זוכרים שמההתחלה נתניהו רצה להזרים כסף. זה לא משהו שפתאום צץ, והשליט האמיתי כמובן רוצה לתקוע את זה. או הבירוקרטיה רוצה לתקוע את זה. אנחנו רואים את ההתנהלות הזאת. אי אפשר להאשים את נתניהו בכל דבר שהוא עושה. הוא רוצה להזרים כסף, אז הם מלינים עליו. לא רוצה להזרים כסף, גם מלינים עליו. אי אפשר כל דבר להתקיף. אפשר רגע לראות, לנשום רגע, לשתות מים, לשכב במיטה אולי. כן, לחכות לבחירות, ואחרי ב-24 במרץ אמר על התוכנית. הציבור הישראלי מזמן יודע להריח זיופים והבטחות סרק. אם עם ישראל היה יכול להכיל את הילדים שלו בהבטחות של הממשלה הגרועה הזאת, לא היו עכשיו אלפי אנשים רעבים ללחם. טוב, אגב, איתמר, לפני שאתה מדבר, אני רק מזכיר לך שהיה תוכנית עובדה, ראינו שם את קרן טרנר ושאול מרידור, שאומרים שגם הם לא קיבלו את ההנחיות של השר ושל ראש הממשלה להזרים כסף וכל מיני דברים כאלה. עכשיו זה היועמה שיוצרת, יש פה קצת תחושה שהפקידים פה, אתה יודע, מנהלים את העסק. לא, יש לי רעיון ליועץ המשפטי לממשלה, אם הוא לא רוצה שנתניהו, ברור שנתניהו משחק במשחק הזה, תעמולת בחירות. סופר לגיטימי בעיניי, דרך אגב, זה מה שעושים בתקופת בחירות. אם היועץ המשפטי לממשלה לא רוצה להיות מעורב בדברים האלה, הייתי ממליץ לו לא להתערב. כי אין ליועץ המשפטי לממשלה איזה מדד שאומר, אם אתה מעביר את הכסף הזה, זה כבר כלכלת בחירות, ואם אתה לא מעביר את הכסף הזה, זה לא כלכלת בחירות. מה גם שהתוכנית הזאת מאוד מאוד דומה לתוכניות המענקים הקודמות שראינו כבר. זאת אומרת, נתניהו לא בא לפה כמו שאלדד יניב בזמנו אמר, בוא נזרוק כסף ממסוקים. הוא בא ונתן את התוכנית, ברור שיש בזה אלמנט של בחירות, אבל אם מנדלבליט ימשיך לשחק לידיים של נתניהו, נתניהו ישחק איתו את המשחק, זה מה שיקרה. יפה. תוסיף לנו בבקשה עוד זמן, כי אני רוצה לדבר קצת על הסקר שהיה היום בחדשות 13. יאיר לפיד לראשונה עובר את סער. קודם כל, הליכוד ממשיך להתחזק, מקבל 32 מנדטים. כן. שזה יפה. יאיר לפיד, 18 לראשונה עולה. סער יורד, ממשיך לרדת ל-14. בנט 10. החרדים משום מה מקבלים 13, זה נשמע לי לא הגיוני. ש"ס 6, לא הגיוני. יהדות התורה 7, ליברמן 5, מרץ 5, כחול לבן 4. העבודה עוברת את אחוז החסימה. מרב מיכאלי נבחרה שם, כמעט לא הצביעו שם, 26% הצביעו. לא היה הרבה, ועוד ניגע בסיפור הזה. שנייה, עזבו עכשיו את מרב מיכאלי, וחולדאי 4. קיצור, מה אתם אומרים? כן, יש קודם כל כמה נעלמים בסקר הזה, איפה סמוטריץ' ובן גביר בכל הסיפור הזה? סמוטריץ' כרגע לא עובר לפני חיבור וכאלה. אוקיי, עכשיו תקשיב. קודם כל, העובדה שש"ס תקבלת שם 6 מנדטים, זה דבר לא הגיוני. כן, ש"ס תקבל בבחירות הקרובות בין 8-10 מנדטים. מה שכן, יש שתי מגמות שלדעתי אנחנו נראות אותם בסקרים הקרובים, בימים הקרובים, זה העובדה שגם בנט וגם סער יחלשו, לא רק בגלל ההתחזקות של נתניהו, אלא גם בגלל החיבור הזה שצפוי בגוש המרכז שמאל. פתאום ברגע שיהיו שתי מפלגות גדולות, כן, אי אפשר להגיד כבר על החולדאי שהוא גדול עם 4 מנדטים שלו, שיתחברו יחדיו, אני חושב שזה יחליש את המרכז. המומנטום יעבור לשמאל. זה לא רק המומנטום, כי יש אצל בנט ואצל סער המון חבר'ה מגוש המרכז שמאל שהיו בכחול לבן והלכו לכל מיני מפלגות כאלה, והם יברחו יש חזרה ללפיד. אני מסכים. אני יותר ממסכים, אני חושב גם שסער עושה טעות פטלית. אני מבין שהוא רואה בסקרים שיש ציבור גדול מאוד, ויש גם היגיון בזה
שהוא כזה אנטי-ביבי, ושגם אם שר יעמוד שם עם כל הרקע הימני שלו וכו', הם יצביעו לו. מה שהוא לא מבין זה שאם תבוא אופציה שאפילו טיפה יותר מתחברת לאג'נדה של האנשים משמאל, הם יעדיפו להצביע לרק לא ביבי שהוא לא גדעון סער. כמו זה ליחה. והוא לקח את זה כל כך לאקסטרים גדעון סער. הוא הרבה יותר רק לא ביבי מלפיד, מחולדאי, מכחול לבן שהיו בסבבים הקודמים, והוא משלם את המחיר, כי זה באמת מזויף ואי אפשר להאמין לדבר הזה. תל אביב, אתם רוצים להגיד משהו להוסיף או שאנחנו עוברים הלאה? כן, אני אשמח. שימו לב שבסקר הזה עדיין 65 מנדטים, 65 מנדטים בגוש שהוא רק לא ביבי, מה שאתם קוראים. אני חושבת שהם לא עוברים בשביל. בעוד שיחד עם בנט, 55 מנדטים לגוש נתניהו. שר, זה באמת שאלה פתוחה, האם הוא רוצה להיות ראש ממשלה, או שהוא רוצה... הרי גם אם הוא יהיה 5 מנדטים, ואם החמישה מנדטים האלה הם מגוש נתניהו במקור, הוא עדיין מפיל את, את גוש נתניהו. יכול להיות ש... אני מקווה שזה מה שהוא רוצה מתוך התחושה שלו של מה שקורה במדינה, מאוד מסוכן. ומה, מה, למה אתם באים אליו בטענות בהקשר הזה? זה מה שהוא אומר, זו זכותו, לא? מירב, מירב. אני מתקשה להאמין שבנט יעבור את 5-4 מנדטים. אני מתקשה להאמין ששר יעבור את 10 מנדטים. באמת, כמו שאמרתם, לדעתי, הציבור השמאלי ירצה מישהו כמו זליחה, או מישהו שבאמת יותר מזוהה עם השמאל. מאוד מקווה שסמוטריץ' ובן גביר וכל האיחוד הימני יחזק את כל הגוש הימני, ואז יש לנו סיכוי מאוד מאוד טוב. אוקיי, טוב, בואו נתקדם. כמובן שיתכנו שינויים פה ושם, אבל התוכנית הבסיסית, אני מצפה מכולם לתמוך בה. ואני מאמין שהרוב... חברות וחברים יקרים, ערב טוב. לפני שעה קלה קיבלנו בישיבת הממשלה החלטה לא פשוטה על סגירת השמיים. זו החלטה חריגה בגלל המצב החריג. אנחנו נמצאים במציאות מורכבת שבה יש סיכון ממשי לבריאות הציבור, הכרוך בכניסת וריאנטים נוספים של נגיף הקורונה לישראל. חברות וחברים ישרים... טוב. סיפור כואב הסיפור הזה עם נתב"ג, לא? זה פצע מדמם, עכשיו סוגרים אותו, עדיף מאוחר מלעולם לא. אבל מה את אומרת, מירב? אני חושבת שזה מאוד עצוב, אבל זו החלטה של מנהיג כנראה. הוא הולך נגד האנשים שלו. שוב, אנחנו רואים את, את המנהיגות שלו, שהוא מקבל החלטות נכונות בזמן אחרון. אורי, למה אתה צוחק? תפסיק לצחוק עליי, זקי. אני צוחק כי תראה מתי זה קורה. הרי זה היה ברור שנתב"ג זה אחד מנקודות התורפה הכי משמעותיות. כבר בגל הראשון, שבגלל שטראמפ לא רצה להכיר בזה שיש קורונה, אז נתנו לקורונה להגיע מארצות הברית, וזה היה עיקר הגל הראשון. אחרי זה בהמשך כל הפתיחה של נתב"ג. אבל גם הציבור, אני רוצה להבין אותו פה משהו. מה הסיפור הזה? למה עכשיו חייבים לנסוע לסיישל? למה עכשיו חייבים לנסוע לדובאי? כל מי שמפגין רוצה לנסוע. מה קרה? למה צריך לנסוע? חבר'ה, יש מגפה עולמית. יש מגפה עולמית, יש בכל המקומות, אתם מסכנים את עצמכם, מסכנים את המשפחה שלכם, מסכנים את החברה שלכם. תשארו בבית. אוקיי. יש פה ציבור שמפגין שואב לנסוע. מקרים מאוד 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 קיצוניים. טוב מאוד שסוגרים נתב"ג לישראל. יש יתרון אדיר בזה שיש לה רק שער כניסה אחד. תשמע, מוטציות יש בכל העולם, כן? אני לא חושב שהסיפור הזה של פתיחת נתב"ג או סגירת נתב"ג היה מונע מאיתנו את, את הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים. הרי בסוף, אתה לא יכול כמדינה להיקלע לתוך סיפור שאתה סוגר את השמיים למשך שנה שלמה. זה אין תרחיש כזה. לכן, אני חושב שהתמרון שניסה נתניהו לעשות כל הזמן, במהלך כל התקופה האחרונה, זה בין לסגור לבין לא לסגור, והיו תקופות שסגרו והיו תקופות שפתחו. ברגע שהבינו שהמוטציות משתוללות באופן כזה שמסכנות חיי אדם, אז הגיעו לסגירה הרמטית וסגירה סופית. אבל מישהו היה יודע לצפות את זה לפני שבועיים, לפני חודש, את כל הסיפור הזה? בוודאי שכן. תשמע, כל הסיפור הזה של נתב"ג, צריך להגיד את האמת, כישלון קולוסלי של כל המערכות שלנו, מראש הממשלה ומשרד הבריאות והייעוץ המשפטי, שדחף שם המקלות בגלגלים בדרך, ואף אחד לא היה מסוגל לבוא ולהגיד, חבר'ה, יש פה איזה בעיה, לא אומר לסגור. לעשות שם בידוק יותר זה, להתנות את זה בבידוד או בהליכה למלונית, או שאתה מביא בדיקת קורונה שלילית. כישלון טוטלי. אני לא יודע כמובן כמה זה השפיע באמת במציאות, כמו שיאקי אומר. כנראה שהמגפה הייתה ממשיכה להתפשט. אבל אם יש סמל אחד לכישלון של כל המערכת בכל הסיפור הזה... אבל אני מציע לך פליישמן, תלך למדינות כמו בריטניה וצרפת, שיש שם, שנייה, שיש שם בידוד. לא, רגע, שלא סוגרים שם. תלך לניו זילנד, שהיא כמוך מבחינת כניסה לתיירים שנכנסים למדינה, ואני מכיר אנשים, משפחות מקהילה חרדית ולא מקהילה חרדית, אנשים שנכנסים ושמים פס על הבידוד הזה. אתה לא באמת יכול לשלוט ברגע שהשמיים פתוחים. היום משרד הבריאות אמר ש-60%
מאנשים שהיו צריכים להיכנס לבידוד שחזרו מחול. פשוט צפצפו על זה. חוץ מאלה שצריכים, אתה יודע, בכלל, אתה יודע, אנשים שאומרים להם שהם צריכים להיכנס לבידוד, לא רק שבאו מחול, חצי מהאנשים לא נכנסים לבידוד. אז פה, אתה יודע, כולם, אנחנו חכמים לבוא כל היום בטענות אחד לשני, אבל כשמישהו צריך לשבת בבידוד, אבל קשה להיות חכמים. הוא לא עושה את זה. היום פריימריז, זה לא בכיס שלנו. בואו להצביע. בדקו איפה הקלפי שלכם ולכו להצביע. בואו ננצח שנוכל להחזיר את מפלגת העבודה למרכז הבמה. טוב, יקי, תן לנו את הנתונים, בבקשה, של הניצחון המדהים הזה. 77%. תשמע, מתוך 37,000 מתפקדים, יצאו להצביע קרוב ל-10,000 חברים רשומים. לא, אני אומר, מתוך 37,000 חברים שרשומים בספר הבוחרים, יצאו להצביע בסך הכל משהו כמו 10,000 חברים. זה פחות משליש. נכון. זה 26%, זה מה שאמרתי. אה, בסדר, לא הבנתי. סבבה, כן. אני חרש במספרים, זה לא בלי ליבה. והיא קיבלה בתוך הקולות שהצביעו כמה אחוזים? 7.5 בערך, 1,000. 7,000 זה. באחוזים, אתה יודע כמה זה? 75%. 75%. תשמע, זה מה שנקרא ההחייאה למפלגת העבודה. זה ברור שמרב מיכאלי עכשיו תחבור לאחת המפלגות. ומי יודע מה יישאר מהמפלגה הזאת? תשמע, עצוב מה שקרה. א', לי לא עצוב. אוקיי, שמפלגה מתה זה לא עצוב לי. כשאנשים מתים עצוב לי. מפלגות שמתות זה דבר שהוא דרך העולם. אבל מרב מיכאלי עם כל הכבוד והניצחון, וכל הכבוד לניצחון באחוזים של אסד, אבל היא אחת הסיבות... לא, לא, זה לא אסד, 70% זה לא אסד. הבן אדם אחרי על דעתי קיבל ביילין, קיבל איזה, אני יודע, 400 קולות, או קצת פחות אפילו. 1,800. אבל מרב מיכאלי היא אחת הסיבות שמפלגת העבודה מתה. בסוף מדובר באישה עם עמדות שהן לגיטימיות, כן? אבל הן קיצוניות והן פרוגרסיביות והן מוחקות היהדות. אישה שמה שצריך להכחיד את מוסד הנישואים, שרוצה להשמיד את המשפחה. אני לא מדבר עכשיו אבא ואמא זה, ואבא זה משפחה וכו'. את מוסד המשפחה היא מה שצריך להכחיד וכו'. היא אחת הסיבות שהמפלגה הזאת מתה. קודם כל, אני שמח על הניצחון של מירב בשבילה. היא הוכיחה שהיא הלכה נגד ההחלטה הבאמת בזויה של פרץ ושל שמולי להיכנס לממשלה הזאת כנגד כל ההבטחות שלהם. אחד אפילו הוריד שם זקן, שפם, לא זקן, מה פתאום? שפם, אמר שלא יעשה את זה. היא אמרה, אני לא אכנס לממשלה הזאת, אני אלחם על מפלגת העבודה, סחטן עליה. זה נכון שהיא עכשיו נלחמת על להיות מקום 3 או 4 אצל חולדאי, זה לא כמו באמת מה שיכול להיות מפלגה כמו מפלגת העבודה. לי כן עצוב על מפלגת העבודה מבחינה הזאת, שיש איזה סנטימנט בכל זאת המפלגה הזאת. אני הייתי עצמי, עברתי דרכה באיזושהי תקופה, אבל אני מסכים איתמר בזה שהיא סיימה את דרכה. מפלגת העבודה אמורה להיות מפלגת שלטון. כשהיא לא מפלגת שלטון, אין לה זכות קיום. טוב. אלונה ברון צייצה, היעדר תקציב למדינה שערוריה שאין כדוגמתה, אבל עובדה, תוכנית עובדה, הציגה נרטיב חד-ממדי, לא השמיע קולות מקצועיים רבים אחרים, ולא דנה בתפקוד האוצר במשבר. אם היה זיוף במספרים, לא הולכים לעובדה אלא למשטרה, ואם לא היה, לא הבנתי על מה התוכנית. לקרן טרנר הנהדרת הגיע דיון מעמיק יותר. טוב, מי שרוצה להתייחס לתוכנית עובדה, לפני שאנחנו יוצאים לפרסומות על השלטון הפקידים וכדומה. לא, אבל צריך לראות את התגובות לאלונה. לאלונה וגם נעמה סיקולר. שהיא עורכת גלובס וכתבה דברים דומים. וואו, נשחטה שם אפיים, באמת. כי איזה להגיד משהו רע. על אילנה דיין ועובדה. כן, יש פרות שלא נוגעים, פרות קדושות. לא נוגעים, פרות קדושות, כן. ביטוי, כן. בוא, שלא נסתבר. עוד מישהו, אורי? מירב? לא, אני אפתיע אותך, אני חושב שחלק ניכר ממה שנאמר בעובדה, אני מסכים, זכותו של שר לא לקבל את עמדת הפקידות, במיוחד שגם כן השר רוצה ללכת דווקא על דברים שהם יותר מיטיבים, הם אומרים, הכל הקופה, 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 אבל יש שם בעיה של א' אי עברת תקציב, ובין באמת זיוף המספרים. אבל המוזיקה הדרמטית ברקע הייתה טובה. של דרג פקידותי. טוב, רבותיי, תודה ש... ואנשים שגם לא יצאו לחיים האמיתיים, והם מחליטים עבורנו. תודה ששיתפתם אותנו, אחרי הפרסומות נחזור. תודה שחזרתם אל... כן, אנחנו הפטריוטים מ9-10. בואו נתקדם. אתה עצור בחשד למעורבות בקטטות ובאירועים האחרונים שהיו בהערה איתנו, בסדר? בחקירה אתה עצור. גבר! טוב,
אלה תמונות מהכפר טורן שבגליל, המשטרה פשטה על הכפר הזה. פשיטה די חריגה, 145 עצורים על התפרעויות, אלימות, שימוש בנשק וכדומה. וואלה, משהו קורה, לא יודע, גם היה על טובא זנגריה, היה עכשיו על טורן. אם מכניסים את בני ברק בתוך הדבר הזה של המשטרה פה, זה, אז אתה אומר, יש פה אולי איזה סדר שהמשטרה מפסיקה לקחת שבועים. לא יודע, מה אתם אומרים? למה קודם כל אתה מכניס את בני ברק בתוך המשוואה הזאת? אני חושב שמה שקורה בחברה הערבית והאלימות שלא מטופלת במשך שנים על ידי משטרת ישראל, זה משהו שהוא כל כך חשוב שלא נכניס במשוואה הזאת עוד ערים או עוד מגזרים. לא, כי כן? בבני ברק אומרים, אתם לא עושים את זה לאף אחד אחר. יש אבל עינון היעדר אכיפה מטורף במשך שנים של משטרת ישראל, שמגלה אוזלת יד מול החברה הערבית, כי היא מפחדת להיכנס לתוך כפרים ערביים, כי היא מאפשרת להם לחגוג, אני לא יודע, מאלף שאלה אם יש פה שינוי מדיניות של השר, של המפכ"ל. עכשיו אתה יודע מה הסיפור? זו כותרת נחמדה, 145 עצורים. אבל מבלי לבדוק, אני יכול להעריך שאם ניקח בעוד יומיים את הרשימה הזו של העצורים, נגלה שלפחות 70% מהאנשים האלה יושבים חזרה בבתיהם, בגלל שלמשטרה לא היו ראיות. אז מאוד נחמד לצאת בכותרות בומבסטיות. השאלה מה בסוף? מדהים איך אתה עובר... מה בסוף? מדהים איך אתה עובר ב-20 דקות... מדמוקרט פלורליסט לרפובליקאי שרק שלטון החוק בגרונו, רוממות שלטון החוק בגרונו. אורי, אתה לא רוצה שיטפלו באלימות בחברה הערבית? אני רוצה ש... אתה נגד טיפול באלימות בחברה הערבית? אני מאוד רוצה, רק אני לא מבין איך אתה לא... צריך לחבר בין הדברים. אתה אומר, אבל בעצם להם משחררים 70% וכל הדברים האלה. או שאתה רוצה שיהיה שלטון חוק, או שאתה לא רוצה שיהיה שלטון חוק. אורי, אבל נדמה לי שזו בקשה של החברה הערבית גם. אני נגד אלימות משטרתית וכל הדברים האלה. יחד עם זאת, איפה ראית אלימות משטרתית? זה שנעצרים אנשים על פשעים, זה אלימות משטרתית. אורי, בחייך אתה מעבד את המציאות. שגם שיישובים ערבים, יש אוטונומיה גדולה מדי של ארגוני הפשע צודקת, אבל גם ביישובים החרדים, כמו שאנחנו רואים, יש אוטונומיה תרבותית, רוחנית, יש שתקרא את זה, של חינוכית. שגם היא לא מתאימה בימי מגפה, זה הכל. הערבית מבקשת שינקו ממנה את הפשע, ואולי יוחנה סוף סוף מתחיל לעבוד? אולי אנחנו רואים איזשהו שינוי? לא, אין בכלל ספק שהמשטרה צריכה להיות הרבה יותר אגרסיבית במקומות האלה מאשר בבני ברק, והסיבה היא מאוד מאוד פשוטה. בשנה האחרונה נרצחו מעל 100 אזרחים ערבים. 100 אזרחים ערבים. בבני ברק אין ירי, חוץ מהשוטר שירה היום. בבני ברק לא נרצחו כל כך הרבה אנשים, לא סירית מזה ולא על פי האחוז מהדבר הזה. ואנשים הראשונים שצריכים לברך על זה, והם מברכים על זה אגב, בזמן אורי שאתה מנסה לעשות הגבלה, זה האזרחים הערבים. אני לא עושה שום הגבלה, כי אני לא מבין. אני לא עושה שום הקבלה. אני בעד הדבר הזה, אני בעד... איימן עודה ומנסור עבאס וכל המנהיגות של הציבור הערבי בעד שתהיה אכיפה משטרתית. אני חושש שבני גנץ, יותר בקטע של גלץ בשנתיים האחרונות, הוא מרגיש שהתחנה הזאת אמורה הייתה אולי לשוחח עליו, להגן עליו, והוא לא מקבל את ההגנה הדרושה, והוא בסך הכל מיישם בעקבות לחץ של אביב כוכבי. אביב כוכבי כבר הרבה זמן רוצה לסגור אותנו. אז גנץ בעצם סוגר בגלל שאין לו סיקור חיובי? זה מה שרזי אומר? למה שגנץ יחשוב שיהיה לו סיקור חיובי בגלץ מלכתחילה? למה שהרעיון הזה יעבור לו בראש טקטיק. בכלל? למה הוא חושב על זה בכלל? למה? כי זה מה שגלץ עושה, נותן סיקור חיובי למי שהיא רוצה, ולא נותן סיקור חיובי למי שהיא לא רוצה. והוא גם מדבר פה על הרמטכ"ל. אז עכשיו גם הרמטכ"ל הוא גם כזה? אז אני רוצה לספר לך סיפור. אני ורואי עידן, והראל בשלב יותר מאוחר, הסיבה שלא הרשו לנו לשדר בגלי צהל, כי העזנו לבקר את הצבא. של אייזנקוט. כן. רזי ברקאי, לפי ההיגיון הזה, כן, היה צריך להיות מואף מחר כבר מגלי צהל. איך הדין הזה? באמת... שהוא היה מעלה את ריבחי רנטיסי. ריבחי רנטיסי ונכנס בצהל וזה, אולי הכל סבבה, אבל באמת, מתי יבוא, אולי זה יבוא עכשיו, הדינוזאור הזה, אני לא מדבר על לסגור את גלץ. איזה פיית מודעות, אתה יודע, מישהו עם כנפיים כזה ועם איזה שרבית, קצת מודעות לאיש הזה שגם חי על חשבון הציבור כבר כמה עשרות שנים, גם תופס משבצת בלי שאף אחד מחליף אותו כמה עשרות אמר, שנים. נכון. יאללה, די, סגרו את הדבר הזה. כן, מירב. אנחנו זוכרים איך רזי ברקאי ירים מדינה שלמה על זה שניסו לקחת לו רצועה אחת של שעה אחת, כי ברור שהוא חייב להיות דבוק לכיסא במשך 30 שנה. עכשיו אני רוצה לראות את גנץ באמת מתעסק עם רזי, זה סיפור אחר, ותמיד הם משתמשים באותה טקטיקה. ברגע שיש ביקורת, אז זה כבר הסתה, זה נקמה, גנץ מדבר על נקמה,
מעניין. רזי ברקאי שייך לאותה... זה מזכיר לנו את הפרקליטות. אני חושב שבעת שאנומליה עם תחנת רדיו דמוקרטי פלורליסטית, שהיא בבעלות צבא וצבא הגנה לישראל ספציפית. אני חושב שמה שרזי רומז זה כאילו הגל החדש בגלת של ברדוגו ואירית וכל הדברים האלה. אגב, יכול להיות שנתניהו עכשיו זה שימנע את הסגירה של גלת. אגב, ברדוגו ואירית היו בגלי צהל בערך, ברדוגו קצת פחות, אבל אירית משהו כמו 25 שנה לפני גנץ. אז לא נראה לי שזה קשור. בסדר, היא גם שינתה את העמדות שלה לפני... ברגע שהימין עשה דריסת רגל בגלת, סוגרים את התחנה, זה נורא פשוט. יכול להיות, אני לא יודע. אני חושב שאביב כוכבי זה לא מהסיבות האלה. יש באמת אנומליה כזאת, אני חושב שגלת צריכה להמשיך. יכול להיות שלא כחלק מצווה הגנה לישראל, אלא כחלק מהתאגיד או מדרך אחרת. לא, או להפריד אותה לגמרי. אני באמת חושב שכאילו, העובדה שלוקחים את גלת ומוציאים אותה מהצבא, זה לא אומר בהכרח שמחר בבוקר סוגרים את התחנה הזו. אני לא רואה שום סיבה בעולם שכאילו צבא הגנה לישראל יממן את הדבר הזה. אוקיי, טוב. מעניין שהוא ממן, כל השנים שהיה שם ביקורת משמאל, הכל עבד מעולה, זה היה דמוקרטיה במיטבה. דמוקרטיה במיטבה. אהוד ברק הראשון שדיבר על סגירת גלץ. ברגע שיש את ברדוגו, ואת אירית, ואת קובי. אבל זה עושה לך את זה שיש שם את ברדוגו ואת אירית ואת אמיר בשביל עלי תאנה? זה עושה לך את זה? לא, יש ריבוי, ברגע שיש ריבוי קולות והקולות של הימין נכנסו, אז סוגרים את התחנה. יצא מקרה, יצא מקרה שברגע שיש ריבוי סוגרים אותה. מה העובדות? רואי חסן כתב יפה, כל הערסים הגיעו. העובדות היא שהראשון שדיבר על סגירת גלץ היה אהוד ברק. דיבורים יש עשרות שנים דיבורים, מעשים יש עכשיו. גם עכשיו היא לא תיסגר, מה אתה חושב? אתה חושב שהיא תיסגר? ימכרו אותה, יפריטו אותה. טוב, בואו נמשיך. בואו נראה. מי צייץ? יוסי יהושע, צה"ל מתכוון לערער על החלטת בית המשפט המחוזי שהתערב בהליך ההדחה של קצין מצ"ח. אחריות פיקודית עניינם של המפקדים, לא של בית המשפט, אומרים בצה"ל. הסיפור הוא שקצין מצ"ח הודח בעקבות התאבדות של חייל ששיתף פעולה עם מצ"ח והתאבד. נכון. בעקבות הוא התחרט והתאבד. ולא דיווחו שם לקצין, הקצין הודח בכל מקרה. והשופטת המחוזית, שכחתי את שבה, אורנה לוי. אורנה לוי? לוין, לוי, משהו כזה. אמרה שההחלטה הזאת היא לא חוקית. מה אתה אומר, אורי? אני מודה שאני לא מכיר את הסיפור ולא הבנתי עד הסוף את הפרטים. אני חושב שזכותו של צה"ל לערער על החלטות בית משפט, אבל החלטה הסופית של בית משפט צריכה לחייב את צה"ל, את ראש הממשלה, כל מקום במדינה דמוקרטית. תסבירו לי אתם מכל השטויות האלה שלכם, שהרשות השופט אסור להתערב והפקידים אסור להתערב. מה הופך את רוסיה של פוטין ללא דמוקרטיה? מה הופך את טורקיה של ארדואן ללא דמוקרטיה? שאין שם איזונים ובלמים, בדיוק. שיש שם רק ממשל ורוב פרלמנטרי, ואין שם איזונים ובלמים, נכון? לא, אבל אורי, יש פה בעיה, סליחה שנייה. סליחה שנייה, שנייה, שנייה. וכשפוטראמפ רוצה להיבחר, אבל שנייה, אני מתחנן, אני פונה ללב שלך. תן לי שנייה להכניס מילה. יש פה בעיה שבית משפט אזרחי אומר למפקדים בצבא, נכנס להם להחלטות פיקודיות, האם להדיח או לא להדיח מפקד, שבעיניהם מבחינה פיקודית הוא קשה. הצבא הוא אורגן של מדינת ישראל והוא כפוף לחוק. ומי שמפרש את החוק וקובע מה הפרשנות הנכונה של החוק במדינה דמוקרטית, הוא בית המשפט. זו דמוקרטיה. אצל פוטין, בית המשפט עושה מה שפוטין רוצה. אצל ארדואן, בית המשפט עושה מה שארדואן רוצה. במדינת חוק, כמו מדינת ישראל, כמו ארצות הברית, כמו אירופה, כל המקומות האלה, בית המשפט קובע. תודה. איתמר, בבקשה. כן, אני מסכים עם אורי, רק תגיד לי אתה איפה הגבול. אם עכשיו אנחנו במלחמה והרמטכ"ל מחליט לתקוף איזה עיר, אולי בית המשפט יחליט שהוא לא עושה את זה. אם מישהו גנב כסף מעל בכסף מהצבא, והצבא רוצה להעיף אותו, בית המשפט יחליט להחזיר אותו. איפה הגבול? תגיד לי אתה. איפה אני שם את הגבול לדעת? הם כבר עושים את זה. הגבול הוא בחוק. אבל אני אגיד לך מה אני שמח. הנה השמחה הקטנה שלי. אתה עושה ישראל של פוטין, שפוטין זה בית המשפט. פוטין זה בית המשפט. לא, אני אגיד לך מה אני שמח עכשיו, אוקיי? ראיתי היום כבר כל מיני, אתה מכיר את האנשי צבא שישר, ראיתי את גיאור איילנד ואחרים, מה זה? מה בית המשפט מתערב? ברוכים הבאים, חברים. זאת מדינת ישראל, לא עצרתם את זה. שם הם יתערבו גם לכם. אוקיי. תודה. טוב מאוד שככה, מה קרה? למה לא? תודה, תודה, תודה. ובאמת אמר לך המשפט האקוויוולנטית לפוטין. פרסומות. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10, אז בואו נתקדם.
טוב, בגץ הבוגדת. מה זה בגץ הבוגדת? מישהי שבגדה בבעלה, הם התגרשו, והוא לא רוצה להעביר לנכסים מירושה שהוא קיבל. ויש פה עכשיו מלחמה, האם היא מקבלת את החלק שלו מהירושה או לא מקבלת חלק שלו מהירושה. כל מיני ארגונים דתיים עכשיו נלחמים על הדבר הזה, כדי לא להפוך כביכול בגידה ללגיטימית. למרות שאני חושב שהשאלה פה היא לא כל כך דוסית, אלא יותר ערכית מוסרית, לא? האם נגיד לצורך העניין אם מישהו מבני הזוג בוגד, האם לא לגיטימי שהוא ישלם מחיר? מה אתה אומר? בסופו של דבר יש פה גם אלמנטים שהם אלמנטים הלכתיים מוסריים, כן? אתה לא יכול לבוא ולהגיד שאישה שבוחרת לפרק את התא המשפחתי בדרך של בגידה, זה רק עניין של ירושה ועניין של כלכלי. ואני חושב שטוב עושים הארגונים הדתיים האלה שמתערבים בעניין הזה, כי זה לא רק הסיפור עצמו. יש פה בית דין רבני הלכתי שבא ומקבל החלטה. מה עכשיו בא בית המשפט עם הסמכות שלו? נכון, בסוף זה ערכאה שחופפת האחת לשנייה. אבל תנו את הסמכות לבית הדין, שיש שם אנשים רציניים, שמבינים הלכה או שתיים יותר מאשר מה שאתם שופטי בית המשפט העליון מבינים, ותנו להם להכריע בעניינים האלה. מה אתם בכלל מתערבים? התעבר. למה לתת להם להכריע בעניינים האלה? מי הם שיחריעו על זוגות חילוניים שאין להם שום קשר לדת, הכפייה הדתית הזאת, זאת הבעיה הכי חמורה. מי זה בית הדין הרבני הזה שהוא יקבע לאנשים איך להתחתן, איך להתגרש, אורי, מה לעשות שאנחנו חיים במדינה יהודית שהולכת לפי כללי ההלכה היהודית ולא לפי כללי ספר שופטי בית המשפט העליון, מה לעשות, נו? זו טעות חמורה של בן גוריון שהמשיך את החוק העות'מאני, שאנחנו נראים פה כמו איזה איראן. אין שום סיבה. איראן. שרוצה לחיות לפי ההלכה, אהלן וסהלן. איראן, לא פחות. איראן זה כאן. ועולה התרבות המערבית על ההלכה. של חוקי ההלכה. על הדבר הכי קדוש בזוגיות. על האהבה. על גירושי, כל הדברים האלה. זה הבעיה הכי גדולה פה. ואת זה צריך להפסיק. טוב, זה יותר חמור מהגרעין האיראני. אין לי תשובה. טוב, מירב. אנחנו דומים בזה לאיראן, אנחנו כמו האייטולות בקטע הזה, כן. לא, אני רק שואלת את אורי, מה התרבות המערבית עולה על ההלכה? זאת אומרת, למה נותן עליונות לתרבות המערבית? את לא תקבעי אדם שאין לו... ששם ערכי המשפחה התפרקו לגמרי. אז התחתני לפי חוקי ההלכה ותבחרי לסיים את הניסוי לפי חוקי ההלכה, הכל בסדר. אז שאף אחד לא יתערב. בסדר, מדובר על זוגות שהתחתנו ברבנות, אורי. בוא, אתה יודע, אנשים התחתנו ברבנות. כל אחד שהתחתן. אז שלא יתחתנו ברבנות, שיהיה מותר להתחתן ברבנות, בעירייה, בכנסייה, אצל רב הפורמי, אצל האוטובוס, אצל הרגילה. תגיד לי, אורי, לא הבנתי, אתה רוצה פה מדינה שתנהל כל אחד, כל קהילה, איזה ספר יוחסין שלה, ותהיה פה התבוללות בין יהודים לגויים? די, נו, אתה בעצמך יודע שזה לא רציני כל הדבר הזה. איזה חרדים מתחתן עם חילונים בחייך? השטויות האלה. זה מה שגורם לחילול השם, הדבר הזה. אתם גורמים לשנאת השם ושנאת הדת. אוקיי, בסדר, בואו נתקתק. פלייטון. אז היום הכנתי מה להגיד, אבל שכחתי את זה. אני אשלים לך את מה שאני רציתי להגיד, תודה מה זה, הרים לי להנחתה. תראה, בסוף כל העניין הזה של גירושים ובוגדות, וזה פחות מעניין אותי, אני אעביר פה מסר לגירושים. זה לא עניין לבית משפט. יש לכם ילדים, איבדתם את הלגיטימציה לריב אחד עם השני על החשבון של הילדים שלכם ועל הגב שלהם. תתפשרו, תספגו, תורידו מהכבוד שלכם, תורידו מהרכוש שלכם. עשיתם את הטעות שלכם, עשיתם נזק לילדים, זה הזמן לעצור כדי שלא יהיה להם יותר נזק ממה שיש. זה מה שאני רוצה להגיד. מירב. שנה שלמה אוכלים לנו את הראש שצריך לשמור על שומרי הסף. נכון, זה ממש חשוב לשמור על שומרי הסף, אבל מה קורה אם שומרי הסף מועלים בתפקיד שלהם? מה קורה אם הם גונבים, אם הם גונבים מכרזים, אם הם עבירות בנייה, אסתר חיות מכנסת ועדה בניגוד לחוק? אז אני חושבת אולי שזאת הרשות היחידה שמרשה לעצמה לעשות מה שבראש שלה, ואולי הגיע הזמן להוציא לשופטים שלנו כרטיס אדום. ממש בשעה הזו כשאנחנו מתכנסים בו באולפן, בבני ברק מתכנסים החכים של יהדות התורה וש"ס כדי למחות נגד האלימות המשטרתית בימים האחרונים. האמת, יפה מאוד, אבל אם היינו בתקופה שהיא לא תקופת בחירות, אולי עוד היה אפשר להאמין לזה. החכים החרדים צריך לעשות משהו באמת באמת מהותי ושורשי כדי לשנות את המדיניות הזו של המשטרה. כנסים לכלכלת בחירות לא באמת יעזרו. אורי. היום לפני 7 שנים בדיוק נפטרה שולמית אלוני זכר צדיקה לברכה.
שולמית אלוני הייתה אחת משתי נשים לדעתי שממש השפיעו פה על ההיסטוריה הפוליטית של מדינת ישראל, בנתה כמעט בעשר אצבעות את תנועת זכויות האזרח הישראלית, את תנועת זכויות הצרכן הישראלית, וגם את השמאל הפוליטי בישראל. אישה מרשימה, ודווקא על רקע הזה שאין היום כמעט נשים בפוליטיקה, צריך לזכור אותה ולזכור אותה טוב. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לאיתמר פליישמן, ליאקי אדמקר, למירב אלחדף ולאורי זקי. תודה לכם שהייתם איתנו שם בבית. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 21:00, ב-10:30 עדן הראל, ועכשיו גיל ססובר. גיל, מה העניינים? אוהב אותך גיל, מה נשמע?